היה אחד מגדולי התנאים, קראו לו רבי חנניה בן חכינאי. זה השמו, תקשיבו לי טוב. כמה אנחנו צריכים להזדרז. רבי חנניה בן חכינאי. ורבי חנניה בן חכינאי היה צדיק יסוד עולם, הוא הגיע, בדיוק רבי שמעון בר יוחאי התחתן. אתה יודע מה זה רבי שמעון בר יוחאי מתחתן? איזה הילולה, איזה עולם. והוא הגיע, רבי חנניה בן חכינאי, לחתונה של רבי שמעון, אבל לא לחתונה עצמה, לשבע ברכות, ליום האחרון. אחרי שעושים חתונה יש שבע ברכות. ביום השביעי מגיע רבי חנניה. אז רשב"י ראה אותו, חיבק אותו, וזה, חיבקו אחד את השני, מזל טוב. אומר לו רבי שמעון לרבי חנניה, תגיד, מה אני רואה אותך פה עם תיק וזה, מה, לאן אתה הולך? שב, כאילו, מה קרה? אומר לו, תראה, אני כבר עם התיק, אני בדרך לבית מדרש. באתי רק להגיד מזל טוב. אמר לו רבי שמעון, תקשיב, אח שלי, אני יודע כמה אתה צדיק. אם תחכה לי פה, סיים את השבע ברכות, זה יום האחרון. אני ואתה חברותא הולכים ללמוד ביחד. שווה או לא שווה? אתה יודע מה זה להיות חברותא של רשב"י? בזוהר כתוב שרשב"י היה מוציא דברי תורה פה בעולם למטה. השם היה משתיק את כל העולמות העליונים, היה מוציא ריח בכל גן עדן. כל העולמות. למה רשב"י מדבר? שקט. רבי שמעון בר יוחאי אומר לו, חכה לי, נלך ללמד ביחד, חברותא. מה אומר לו רבי חנניה בן חכינאי? אני ממש מתנצל, כבוד הרב. אני לא יכול להמתין אפילו דקה. אומר לו, למה? אומר לו, כי כל דקה זה נצח. אני יודע שללמוד איתך זה דבר גדול מאוד, אבל כל דקה שאני מוותר עליה, זה נצח נצחים. אז מכילה, עזב את המקום. כמה זמן הוא הלך ללמוד תורה? 12 שנים. עזב את אשתו, תלד את כולם. אחרי 12 שנים הוא חוזר, אומרת הגמרא, השתנו שבילי דמטה. מה זאת אומרת? שבילי העיר שלו השתנו, הוא לא זכר איך להגיע הביתה. 12 שנים. בוא עכשיו תיסע למיאמי, 12 שנים, תחזור לפה, לא תזהה את נס ציונה. תראה מגדלים, עניינים. אבל הוא ממש לא זיהה את הבית, איך הולכים הביתה? תבינו, הראש לא היה רק בתורה. הוא לא ידע מה לעשות. אומר, טוב, איך אני אזהה את הבית? מה עשה? הלך ליד הנהר, היה שם איפה שואבים מים. באר. הוא שומע איזה גברת אחת צועקת לאיזה ילדה. בת חכינאי, תמלי את הכלים שלך ובואי נלך הביתה. מי זאת בת חכינאי? אומר, בוא נה, זה הבת שלי. אני אלך אחרי הילדה הזאת. הוא התחיל ללכת אחריה. בואי, הנה כיכר, הנה פה במפר. שינו קצת את השבילים. ואז פה הוא רואה את הבית. הוא רואה את הבית. מי יושבת בדיוק בכניסה בפתח של הבית? אשתו. עכשיו הוא עלה במדרגות, בא להיכנס לבית. היא ראתה אותו פתאום. היא ניפתה בדיוק קמח. נפלה לה הנפה מהיד. מהבום שהיא ראתה אותו, קיבלה אדום לב, נפלה ומתה. 12 שנים לא ראה אותו, פתאום ראתה אותו, נפלה ומתה. הוא ראה ככה, הרים את העיניים, אמר, ריבונו של עולם, הענייה הזו שחיכתה לי 12 שנים, זו שכרה. תאיר אותה עכשיו! ככה אמר, תאיר אותה! איכשהו אמר, תאיר אותה, בום, קמה לתחייה, עשה לתחיית המתים. אומר הבן איש חי, איך יכול להיות שרבי חנניה בן חכינאי עושה מה שנביאים לא הצליחו לעשות? ברגע אחד הוא מאיר אישה. הנביאים בשביל להקים בן אדם עשו דברים, הוא מביא שם כל מיני סיפורים עם אלישע שגר על חבקוק הנביא ועל הילד וכדי להעיר אותו וכל מיני מעשים שהנביאים גם נביאים שגדולים מתנאים היו צריכים לעשות פעולות כדי להחיות מת. זה רק אמר משפט, השם שמע אותו, איך יכול להיות? עונה רבנו יוסף חיים, תקשיבו טוב, לא בגלל לימוד התורה של 12 שנים של רבי חנניה בן חכינאי, זה הם היו עושים כולם, אלא בגלל שהזדרז רבי חנניה לרוץ לקיים מצוות. אמר הקדוש ברוך הוא, אתה מזדרז? גם כשאתה תבקש, אני אזדרז. תרם יקראו, אני אענה. עוד הם מדברים, אני שומע אותך. אתה רק תדבר, עוד לא תבקש. איך כתוב? ייתן לך כלבביך מה שבלב שלך אני אתן לך. עוד לא ביקשת. אתה יודע למה? אתה מזדרז למצוות? אתה קם בבוקר לתפילה? אתה צריך לקום ב-7 לעבודה, אתה קם 6:30 להתפלל. ואם זה במניין, אז אתה קם גם ב-6. למה? מזדרז. אתה מזדרז, ביום שתרים את העיניים, אני אזדרז, אומר השם. אתם יודעים, מרן הרב עובדיה, הוא היה אצל בבא סאלי, עליו השלום, זכותו תגן על כולנו, אמן. ובבא סאלי אמר לו, הרב, תשאר איתי פה, אנחנו עושים עכשיו הילולה גדולה, משיח מגיע, מקבלים את המשיח. אתם יודעים מה הרב עובדיה אמר לו? אמר לו, אני מה זה מתנצל, יש לי שיעור לכמה בעלי בתים בירושלים. אמר לו, בבא סאלי, אני אומר לך משיח, אני מביא משיח. אמר לו, אני יודע, המשיח צריך לחכות, כי יש לי שיעור תורה. אמר בבא סאלי, הרב עובדיה ניצח אותי ואת המשיח.
הוא היה חולה תורה, חולה במידה שאתם לא יכולים לתאר. אם תמצאו דודי, מה תגידו לו שחולת? חולת אהבה אני.